שלום לכם. מדע אזרחי הוא תופעה עולמית. מי שתעזור לנו להכיר מה נעשה כיום בעולם, כיצד מדע אזרחי משמש הן כמתודולוגיה מחקרית והן כמנוף לשינוי חברתי, היא דוקטור יעלה גולומביק, פוסט-דוקטורנטית באוניברסיטת סידני באוסטרליה. יעלה עוסקת כיום במדע אזרחי בהקשר של כימיה ותרופות, ובעברה הובילה פרויקט מדע אזרחי בהקשר של איכות האוויר כאן בחיפה. שלום לך יעלה, תודה שהצטרפת אלינו. היי איילת, כיף לדבר. השאלה הראשונה שלי אלייך, מה התחיל את התופעה הזו של מדע אזרחי? מאיפה היא באה? אז האמת שהמדע האזרחי קיים כבר די הרבה שנים. חובבי טבע, חובבי אסטרונומיה, מנטרים את העולם כבר מאות שנים. קיימים גם מספר פרויקטים רחבי היקף שפועלים אפילו 100 שנה, כמו ספירת הציפורים הגדולה בארצות הברית, שנערכת כל שנה סביב חג המולד. יש מערך ניטור של אקלים שפועל כבר 120 שנה בארצות הברית. אבל הצמיחה הגדולה של מדע אזרחי קרתה בעשור וחצי האחרון, והרבה בזכות הטכנולוגיה המתקדמת, שמאפשרת בעצם לכל אחד מאיתנו לצלם, לדווח על מיקום, לנטר את הטבע בצורה הרבה יותר קלה מאי פעם. ובמה עוסקים רוב המחקרים כיום בעולם? אז באמת רוב הפרויקטים בעולם הם בתחום של אקולוגיה, של ניטור טבע. מדענים אזרחיים מנטרים את הסביבה שלהם, את החיות, את הצמחים, את הציפורים, את החרקים, אבל יש כמובן גם פרויקטים בתחומים אחרים, בתחומי סביבה של ניטור איכות מים, איכות אוויר, והרבה פרויקטים בנושאים אחרים. כשאת מסתכלת על השנים האחרונות, על התקופה הזו, מה השינויים המרכזיים שחלו בתחום של מדע אזרחי? אני חושבת שיש באמת הבנה שמדע אזרחי הוא הרבה מעבר רק למדע. יש כאן הזדמנות מאוד מאוד גדולה לשתף אנשים במדע באופן פעיל, ולראות בעצם מה הצרכים של אנשים בתחומים המדעיים, ולנסות ביחד איתם לעצב פרויקטים שבאמת יעזרו גם למדע, אבל גם לציבור. ולכן מה שאני מזהה בשנים האחרונות, שיש שיתוף של הציבור בצורה הרבה יותר נרחבת, בכל מיני שלבים שונים של הפרויקטים של מדע אזרחי, אבל בעיקר בעיצוב שלהם, בתחילת הדרך. מדענים פונים לציבור ושואלים אותם, מה הצרכים שלכם? איזה דברים מעניינים אתכם לחקור? איזה בעיות יש לכם שאולי המחקר המדעי יכול לעזור לפתור? ובעצם ביצירה הדדית שכזו, בונים פרויקטים של מדע אזרחי שיכולים לעזור גם לקדם את המדע, אבל גם לעזור לאנשים בחיי היום-יום שלהם. מצד אחד זה נשמע נהדר, כי יש לנו באמת שיתוף של הציבור במחקר בכל השלבים, ורלוונטיות הרבה יותר גדולה. מצד שני, זה לא קצת מדאיג מה הציבור הרחב, שאין לו מומחיות, יגיד או ינחה את המדענים מה לחקור? זו באמת שאלה מעניינת, וזו שאלה שהרבה עוסקים בה. אבל צריך לזכור שבעצם יש כאן שיתוף פעולה, כל אחד מביא מהמומחיות שלו. אז המדענים כמובן מביאים מהמומחיות שלהם, ומהשנים הרבות שהם עוסקים בנושא הזה, ובמתודולוגיות מחקריות. אבל אנשים מהציבור יש להם את המומחיות של השטח, הם מכירים את הסביבה המקומית שלהם הכי טוב מכולם. הם יודעים בדיוק איזה אזור בנחל שליד הבית שלהם היה מזוהם, או מה קרה שם בשנים האחרונות, דברים שמדענים לא יודעים כי הם לא היו שם. ולכן בשיתוף של מומחויות שונות, בעצם אפשר באמת לבנות פרויקט הכי מצליח. וכשאת מסתכלת קדימה, לאיזה כיוון את חושבת שזה הולך להתפתח? אני חושבת שמדע אזרחי באמת הולך לכיוון הזה של לשתף כמה שיותר אוכלוסיות. יש היום הרבה אוכלוסיות שלא משתתפים במדע באופן פעיל, או לא מכירים מדע, או לא מתעניינים במדע, אבל המדע יכול לעזור להם בכל מיני דרכים. ואני חושבת שהמדע האזרחי באמת הולך לכיוון של לנסות להביא את אותם אנשים שאולי לא מתעניינים במדע באופן אינהרנטי, אבל דרך המדע האזרחי ודרך המעורבות הפעילה שלהם, יכולים באמת להתעניין ולהבין את הרלוונטיות של המדע ולעזור למדע, ובעצם זה מצב שבו כולם זוכרים, ולשם אני חושבת שהמדע האזרחי באמת הולך כבר עכשיו וימשיך ללכת בעתיד.
בגלל שזו תנועה שצמחה בתקופה האחרונה בהרבה מאוד מקומות במקביל. יש איזה קווים מנחים, משהו שכולם מסכימים עליו, זה מדע אזרחי וזה לא נחשב מדע אזרחי? ואם כן, מה זה הקווים המנחים האלה? זו שאלה מאוד טובה וזו שאלה שאני גם עוסקת בה הרבה, ואני חושבת שיש אולי הסכמה כללית שמדע אזרחי זה שיתוף של הציבור, של אנשים שהם לא מדענים במחקר מדעי, אבל מה הגבולות של המחקר המדעי, מי נחשב מדען אזרחי ומי לא נחשב מדען אזרחי, זה באמת משתנה מאוד, וחוקרים שונים ומדענים אזרחיים שונים באמת רואים את זה בצורה אחרת. עכשיו שאני נמצאת באוסטרליה כמה שנים, אני מזהה כמה התרבות האוסטרלית משפיעה בעצם על התרבות של המדע האזרחי כאן באוסטרליה, ואני חושבת שזה המצב בעצם במדינות שונות ברחבי העולם. בעצם באוסטרליה יש כאן תרבות שהיא מאוד יוצאת החוצה, ללכת לים, ללכת לטייל בטבע, והמדע האזרחי באמת משקף את זה. במקומות שונים בעולם, מדע אזרחי התפתח לכיוונים שונים, ואני חושבת שבסך הכל זה חיובי. אם אנחנו מדברים על שיתוף של הציבור, אז באמת אנחנו רוצים לשתף אותו במקום ובדרך שהכי מתאימה לו. אני זוכרת, כשאת כתבת על מדע אזרחי בישראל, את ציינת שבישראל באמת יש הרבה פעמים איזושהי תרבות כזו של קודם שתהיה חקיקה, ואז שתהיה הפגנה ותלונה. ולא כל כך תרבות של שיתוף הציבור בקבלת ההחלטות. אז יכול להיות שזה גם משפיע על שיתוף הציבור במחקר? זה בהחלט יכול להיות. בישראל אני חושבת שמדענים הרבה פעמים רואים את עצמם בתור המומחים, ולא מזהים את המומחיות שיכולה להגיע מהשטח. ואני חושבת שיש יתרון גדול בעצם בלהבין שגם אם אני מדען, וגם אם אני מומחה, וגם אם למדתי או חקרתי המון המון שנים, יש דברים שבהם אני לא מבין, ואני יכול להיעזר באנשים אחרים. ואני חושבת שזה מאוד נכון. בכל מדינה יש תרבות מחקרית קצת אחרת, ואולי אנחנו יכולים ללמוד בישראל ובכל העולם בעצם איך משתפים את הציבור במקומות אחרים. וואי, יעל, את העלית כאן קונספט מטורף, שאנחנו בישראל לא יודעים הכל, ושיש לנו אולי משהו ללמוד ממישהו אחר, אני לא יודעת איך נתמודד עם הרעיון הזה. אז בינתיים, בעודנו מעכלים, תספרי קצת על הפרויקט מדע האזרחי שאת מובילה עכשיו באוסטרליה. בשמחה. אז אני עובדת בעצם על פרויקט בתחום הכימיה, אבל בתחום באמת בריאות הציבור. הפרויקט שאני עובדת בו היום, או חלק מצוות, הוא פרויקט שנקרא Breaking Good, שוברים לטובה, אבל בעצם הפרויקט הזה מה, כמו מבוסס Breaking על, Bad? או השם של הפרויקט, סליחה? כמו Breaking Bad? כמו שוברים שורות? בדיוק. שוברים שורות, Breaking Bad, בעצם מסופר על מורה לכימיה, שמנצל את המומחיות שלו לכימיה בשביל לסנטז סמים. בעצם משתמש במומחיות שלו לרעה, ואנחנו מנסים בעצם לנצל את המומחיות שלנו לטובה ולהשתמש בזה לייצור תרופות. אז אנחנו באמת משתפים את הציבור, ובכללם גם בתי ספר ותלמידים, בייצור תרופות ובבדיקה של מולקולות שאולי יכולים להיות קנדידטים לתרופות עתידיות, ומסנטזים אותם ביחד עם תלמידים ועם סטודנטים באוניברסיטה, ובוחנים בעצם עד כמה הם פעילים ועד כמה הם יכולים לשמש כתרופות פוטנציאליות. אבל יש לנו גם אלמנט נוסף שהוא מקוון, שהוא בעצם פתוח למגוון יותר רחב של אנשים, כי אנחנו לא רוצים לשתף רק את אלה שיכולים להגיע למעבדה ולסנטז בפועל את התרופות. ובפרויקט המקוון אנחנו בעצם חוקרים תרופות חיוניות, תרופות שנחשבים על ידי ארגון הבריאות העולמי כתרופות שצריכות להיות בהימצאות לכל אחד, בכל מקום שבעולם, וגם במחיר שהם יכולים להרשות לעצמם ולקנות, וזה נקרא The Essential Medicines. אבל למעשה המציאות היא קצת שונה, ויש הרבה אנשים בעולם שאין להם את הגישה הזאת לכל התרופות, ואנחנו בעצם מנסים לחקור את התופעה הזאת, ומבקשים מהאנשים שיעזרו לנו להשיג מידע על התרופות האלה במקומות שונים בעולם, ומה בעצם המניעים והמנגנונים שמעכבים את הגישה לתרופות חיוניות לאנשים במקומות שונים בעולם.
אז בפועל, מה שאנשים צריכים לעשות זה לגשת לבית המרקחת ליד הבית שלהם ולראות אם התרופה נמצאת או לא, אם היא במרשם או לא, וכמה היא עולה, ובדרך הזו אתם בעצם משיגים איזושהי מיפוי? אנחנו רוצים להגיע גם לשלב הזה, אבל אנחנו עוד לא שם. כרגע אנחנו רק עושים מחקר אינטרנטי, האמת. אנחנו מבקשים מאנשים שיעשו חיפושים במקומות שונים שהם נמצאים באינטרנט, כי יש המון המון מידע על תרופות באינטרנט. הוא פשוט נמצא במקומות כל כך שונים ומגוונים, ולא מרוכז בשום מקום שאפשר באמת לראות מהמם. איפה המידע הזה. אז אנחנו רוצים לגבש את כל הנתונים האלה ממקומות שונים ברחבי האינטרנט לדאטאבייס אחד, ובעצם ליצור מקום שבו אפשר לראות או לזהות את כל המידע הזה בלחיצת כפתור. אה? אז בתור שאלה אחרונה, ככה לסיכום, נניח שאני חוקרת, שנשמע לי שאולי המחקר שלי יכול להיעזר במתודולוגיה של מדע אזרחי, מה אני צריכה לדעת? איך מתחילים? מה אני צריכה לעשות? אני חושבת שהטיפ הכי גדול שאני יכולה לתת, ואותו אני למדתי שוב ושוב על עצמי, זה שמדע אזרחי הוא באמת כלי נהדר לקידום של המחקר המדעי ולקידום של מעורבות הציבור, אבל הניהול של הפרויקטים לוקח הרבה זמן ודורש משאבים, וזה משהו שמאוד חשוב שמדענים ידעו לפני שהם מתחילים את ההרפתקה הזו. זה לא משהו, זה לא עבודה בחינם, אבל יש בזה יתרונות כל כך גדולים. אז פשוט צריך לדעת שאם תיקחת את הזמן להשקיע את המשאבים בזה, אז אפשר באמת ליצור פרויקט נהדר. אז אם אני לוקחת את מה שאמרת, מדע אזרחי זה לא דרך להשיג הרבה עוזרי מחקר בחינם, אבל יש לו יתרונות גדולים בלהפוך את המחקר שלי לגלובלי ורלוונטי יותר. בהחלט. אז תודה רבה לדוקטור יעל גולומביק, שהצטרפה אלינו מאוניברסיטת סידני באוסטרליה. תודה רבה איילת ותודה לכולם.